קוראים לי איריס בנאבו, אני מטופלת של דוקטור קרן אדל, המקסימה המאממת שאני חולה עליה. ואנחנו בקופת חולים כללית נמצאים, ואני יכולה להגיד לכם שאין דבר יותר כיף מלראות אותם על הבוקר, שהם מתקשרים אפילו הביתה לראות מה שלומי ואיך אני מרגישה, ושואלים לשלומי תמיד. וכיף להיות פה. לא בתור חולה, אבל כיף להיות פה.